טרם נוגעי בעניין, אקדים הקדמה קצרה במידות בני אדם. ואומר, כי בני האדם מתחלקים על בית סוגים, אגואיסטים ואלטרואיסטים. אגואיסטים פירושו שכל מה שהם עושים הוא לתועלת עצמם. ואם עושים פעם לתועלת זולתם, הם צריכים שיגיע להם תמורה משתלמת יפה על עבודתם, עם כסף או כבוד וכדומה. אלטרואיסטים פירושו שמקריבים כל ימיהם לתועלת זולתם, בלי שום תמורה, אלא שמזניחים תמיד צורכיהם עצמם כדי לעזור לזולתם. ולא עוד, אלא שיש מהם שמוסרים נפשם ומעודם לתועלת זולתם, כמו שמצינו במתנדבים לצאת למלחמה לתועלת בני אומתם. וגם מצינו אלטרואיסטים יותר כוללים, דהיינו המוסרים נפשם ומעודם כדי לעזור לנכשלים של כל אומות העולם, כמו הקומוניסטים הלוחמים לתועלת מדוכאי כל אומות העולם, ומוכנים לשלם בעד זה בחייהם ומעודם. והנה, האגואיזם מונח בטבע כל אדם, כמו בכל בעלי חיים, אבל האלטרואיזם הוא כנגד הטבע של בני אדם. ועם כל זה, מכוננים יחידי סגולה בטבע הזה, שאני מכנה אותם אידיאליסטים, אבל כל מדינה או חברה היא רובה ככולה מבני בשר ודם פשוטים, דהיינו אגואיסטים. ומועטים הם יוצאים מן הכלל להיות אלטרואיסטים, לכל היותר יהיו 10% מן החברה. ואתה אדבר לעניין. כי מטעם האמור שאלטרואיסטים מועטים הם בכל חברה, לפיכך הקומוניסטים הראשונים שהיו לפני זמנו של קרל מרקס, לא הצליחו במעשיהם שתתפשט הקומוניזם בעולם, כפתגם העולם שציפור אחת לא עושה קיץ. ולא עוד, אלא שהיו מהם שיסדו אפילו מושבים שיתופיים, על דרך הקיבוצים שבארצנו, ולא הצליחו בהם, כי לא יכלו להתקיים ולהחזיק מעמד. והיה זה מטעם, כי גם בני החברה השיתופית צריכים כולם להיות אידיאליסטים אלטרואיסטים, כמו המייסדים עצמם. וכיוון ש90% מכל חברה, אפילו מחברה מפותחת ביותר, הם אגואיסטים, על כן לא יכלו לעמוד בסדרי החברה השיתופית, שהיא בטבעה רק אלטרואיסטית. ונמשך זה עד זמן קרל מרקס, שהמציאו תוכנית מוצלחת מאוד להתפשטות הקומוניזם, דהיינו לשיתוף המדוכאים עצמם במלחמת הקומוניזם, שילחמו עמהם ביחד עם המשטר הקפיטליסטי הבורגני, ומתוך שהמדוכאים מעוניינים במלחמה הזו רק לטובת עצמם,
דהיינו רק מטעמים אגואיסטיים, קיבלו מיד את התוכנית מהם, והקומוניזם נתפשט משום זה בכל שכבות הנכשלים והמדוקאים, ומתוך שהנכשלים הם רוב החברה, אין פלא שהקומוניזם הצליח כהיום להקיף שליש העולם. אבל זיווג זה של הקומוניזם האלטרואיסטים עם הפרולטריון האגואיסטים, אף על פי שהיה מוצלח מאוד להפיל משטר הרכושני הסנו על שניהם, עם כל זה אין הזיווג עולה יפה כלל לקיים משטר שיתופי עם חלוקה צודקת, והוא מטעם פשוט מאוד, כי אין אדם עושה איזה תנועה, אלא אם כן שיש לו איזה מטרה שהיא, המחייבתו לעשות תנועה ההיא, אשר אותה המטרה משמשת לו לכוח דוחף לעשיית התנועה, כמו דלק המשמש כוח דוחף למכונה. למשל, אין אדם מניע ידו ממקום למקום, אלא מטעם שחושב שבמקום השני יהיה יותר נוח לו להניח שם את ידו. והמטרה הזאת, שמבקש מקום נוח יותר בשביל ידו, היא חומר הדלק הדוחף את ידו ממקום זה למקום ההוא. ואין צריך לומר, הפועל העובד כל היום, שהוא מחויב לחומר דלק לתנועותיו הקשות שהוא עושה, והיא התמורה שמקבל בעד עבודתו. שהתמורה שמקבל הוא החומר דלק הדוחף אותו לעבודתו הקשה. באופן שאם לא ייתנו לו תמורה בעד עבודתו, או שאין לו צורך לאותה התמורה, לא יוכל לעבוד. כי יהיה כמו מכונה שלא נתנו בה חומר דלק, שאין פתי בעולם שיחשוב שהמכונה תזוז ממקומה. ולפיכך, במשטר קומוניסטי מובהק, שהפועל יודע שלא יוסיפו לו אם יעבוד יותר, ולא יגרעו ממנו אם יעבוד פחות, ומכל שכן, לפי הסיסמה המושלמת, שכל אחד יעבוד כפי כוחו, ויקבל כפי צרכיו, נמצא שאין לו, לפועל, שום תמורה בעד חריצותו היתרה, ואין לו פחד כלל מפני התרשלות שלו, אז אין לו חומר דלק שידחוף אותו לעבודה. ואז ירד פריון עבודתם של הפועלים עד לאפס, עד שיחריבו את המשטר כולו. ושום חינוך שבעולם לא יועיל להפוך טבע האדם שיוכל לעבוד בלי חומר דלק, דהיינו בלי תמורה. היוצא מכלל הזה הוא האידיאליסט האלטרואיסט מלידה, שבשבילו התמורה היותר יפה היא טובת זולתו, שחומר דלק האלטרואיסטי הזה מספיק לו לגמרי לכוח עבודה, כמו התמורה האגואיסטית לכל בני האדם. אכן, אידיאליסטים הם מועטים, ומספרם אינו מספיק שהחברה תתבסס עליהם, והנך רואה
שקומוניזם ואלטרואיזם היינו הך. ויודע אנוכי שיש עצות להכריח את העובדים שישלימו חלק עבודתם, שיטילו עליהם המפקחים, דהיינו על ידי אותם המנהגים הנוהגים במשטר הרכושני, שכל אחד יקבל שכרו לפי פריון עבודתו. ועוד נוסף על זה, להטיל עונשים קשים ומרים על המתרשלים, כנוהג בארצות הסובייטים. אמנם אין זה קומוניזם כלל, ואין צריך לומר שאין זה הגן עדן המקווה ממשטר הקומוניסטי, שיהיה כדאי למסור את הנפש בשבילו. ועד רבה, שמשטר כזה הוא גרוע לאין ערך יותר ממשטר הרכושני, מטעמים מובהקים כמו שאראה להלן.